בבקשה. להקת קלאסיק מקריית מוצקין, החתולות המבריקות של אולגה בולובצקי, תודה רבה לכם. החתולות המבריקות. ועוד יופי! סורפרייז! הנה בבקשה להקת סורפרייז מדליית זהב. כן, כל להקה, אנחנו צריכים לשמוע אותה. ריתמיק דנס יש לכם מדליית זהב, תודה רבה, תודה. זכיתם כמו שצריך, כמו גדולות. להקת אלגרו, בבקשה. וטמפו, בבקשה. אוקיי, סליחה. הנה, אנחנו רוצים לראות אותה. להקת קלאסיק. בבקשה לחתולות החמודות, מיהו מיהו. אייס. לכל מי שיודע, אייס זה יהלום. זה לא קרח, זה יהלום. יש, אז אמרתי את זה. אוקיי, התרגשות גוברת או שלא? השופטים חזרתם כבר? הלכתם, חזרתם? חבר'ה, מי רוצה לעזור לי? הנה, נטלי רוצה לעזור לי. נטלי, קבלו את השופטת היקרה שלנו. יאללה, בואו נעלה אותה על הבמה ככה. מה את אומרת, תעלי פה או שלא? שמסביב. מסביב זה ככה עצבן. אוקיי, ורבותיי ורבותיי, אנחנו עוברים למקומות. אני הצטלמתי איתו. עכשיו אני מפורסמת. יופי, קבלו את השופטת נטלי, כוכבת מאוקראינה. בבקשה.
עוזרת לי להעניק את הגביעים. 85.5, 508 נקודות, קיבלה להקה שלחתה מקום רביעי, להקת טמפו! בבקשה, קחו בבקשה את הגביע, ואנחנו רוצים לשמוע את המחיאות כפיים. ב-86, 516 נקודות קיבלה להקת אלגו. בבקשה, מחיאות כפיים שלכם. אתם, קחו את זה שלכם, תרימו גבוה, גבוה, גבוה. 91,014 נקודות קיבלה להקת איי סמיילי, מקום שני, בבקשה. 98,010 קיבלה להקה שזכתה מקום ראשון, להקת קלאסי. ילדים, זאת רק התחלת הדרך. אפשר תמונה?